קיבלתי את התפקיד הכי קשה, אחרי ארוחת צהריים, אבל אני אשתדל שתהיו קשובים לי. ברשותכם, אני רוצה להציג בפניכם שלושה מקרים, ממש בקצרה, ולאחר מכן אני אספר בכמה משפטים על העשייה שלנו בתחום. רק במשפט, שמי הדס גבריאל זני, ואני אחראית ארצית על תחום הסיוע המשפטי לנפגעי עבירות המתה, במסגרת תוכנית סנה, בתשע השנים האחרונות. מם וסמך, שתי אחיות שעלו ארצה מאתיופיה לפני 30 שנה, נרצחו על ידי בני זוגן בהפרש של 5 שנים. במסגרת הייצוג המשפטי למשפחת המנוחה בגין הרצח השני, הובן כי לא ניתנה קצבת ילד יתום לפי חוק התגמולים לילדיה של המנוחה בגין הרצח הראשון, על אף שהייתה זכאית לכך. לאור כך הוגשה בקשה לקצבת ילד יתום גם עבור ילדיה של האחות שנרצחה 5 שנים קודם לכן, ובאופן רטרואקטיבי. בצד חריג אישר המוסד לביטוח לאומי קצבה רטרואקטיבית בסך של 270 אלף שקלים. ריש, אישה צעירה כבת 20, נאנסה ונרצחה בשנת 2005, אך במשך 9 שנים הרצח לא פוענח, עד שבשנת 2014 נעצר הנאשם באופן אקראי בגין אירוע אלימות. דגימת ה-DNA שניטלה ממנו הוכנסה לבדיקה במאגר ונמצאה התאמה לשלוש דגימות שניטלו מגופתה של המנוחה. בחודש נובמבר 17 הורשע הנאשם ברצח ובאונס, נדון למאסר עולם ופלוס 15 שנים בגין האונס במצטבר. הנאשם הגיש אירוע על חומרת האונש ונדחה לאחרונה על ידי בית משפט העליון. תמי כאן, היא גם מייצגת בתיק הזה, היינו בחרדות שהוא יהיה זוכה, היה לנו חשש כבד שזה יקרה, ותודה לאל זה לא קרה. בתחילת החודש ניתן פסק דין בתיק האזרחי אשר חייב את הרוצח בתשלום פיצוי למשפחתה של ריש בסך של 3.5 מיליון שקלים. האם המשפחה תוכל לגבות? לדעתי לא, אבל עבור המשפחה יש לזה משמעות. בשנת 2014, נער בן 14 נרצח באכזריות על ידי קטינים. במסגרת הייצוג המשפטי נעשתה פנייה לחברת הביטוח למתן פיצוי במסגרת ביטוח תאונות אישיות לפי חוק לימוד חובה, הקובע כי כל תמיד זכאי לחינוך חינם מחויב בביטוח תאונות אישיות. חברת הביטוח במקרה דנן, ובהרבה מאוד תיקים בהם אנו מייצגים, טענה כי אירוע הירצחו של המנוח אינו מהווה תאונה כהגדרתה בפוליסה ואינו מזכה את עזבונו ויורשיו בפיצוי. לאחר הגשת תביעה, נאותה חברת הביטוח לשלם את סכום הפיצוי. שלוש המקרים להלן ממחישים את המשמעות של מחירים רבים לפגיעה. לאורך כ-9 השנים בהם מופעלת תוכנית סנה, הגיש הסיוע המשפטי עשרות תביעות אזרחיות הנובעות מאירוע המתה של אובדן בן המשפחה. תביעות נזיקין, לשון הרע, תביעות כספיות, סיוע בהליכי פשיטת רגל והוצאה לפועל, מימוש קצבאות מול המוסד לביטוח לאומי, מימוש זכויות פנסיוניות של המנוח, ביטוח תאונות אישיות, הגשת צווי ירושה ולעיתים אף התמודדות עם התנגדות לה, הסדרי ראייה, הליכי מעמד אישי ועוד ועוד ועוד. במסגרת זו ניתן ייצוג לכ-700 משפחות ונפתחו בסיוע המשפטי למעלה מ-1,000 תיקים, כמחצית מהם בתחום האזרחי. לאו דווקא תביעה אזרחית נגררת או תביעה נזיקית, כל מה שקשור ונובע מהרצח בתחום האזרחי גם בהיבט של מימוש זכויות. במסגרת הייצוג המשפטי למשפחות, הסיוע נועד לסייע למשפחות למצוא זכויות משפטיות דווקא כשאינן פנויות רגשית כתוצאה מסמיכות האובדן. עת מעניק להם ייצוג משפטי בהליכים המשפטיים הקשורים לעבירה שגרמה למות המנוח, הן בהליך הפלילי והן בהליכים האזרחיים. אני חייבת גם לומר כאן שאנחנו עורכי דין, אנחנו מייצגים, אנחנו לא מלווים. ובמימוש זכויותיהם לפי חוק זכויות נפגעי עבירה. בנוסף נועד לתת מענה אינטגרטיבי למשפחות, להעצים אותם ולסייע להם להחזיר את תחושת השליטה לחייהם, מתוך תפיסה מקצועית הרואה בהליך המשפטי חלק בלתי נפרד משיקומם וחזרתם לחיים. בפן התודעתי ובעיקר בעצם מותרת הנושא הכאוב על סדר היום הציבורי, נפיצות התופעה ועוצמתה, מוכיחים כיצד השכול אינו פוסח על אף בית במדינת ישראל. והדבר יוצר מחויבות ואחריות לתת מענה לכל מקרה ומקרה. החשיבות הנוספת הינה בטיפול ההוליסטי, בהיבטים הכלכליים, הטיפולים והמשפטיים של השיקום, ובתיאום והחיבור ביניהם,
מתוך הבנה כי האובדן משפיע על כל דקה ושנייה מחיי המשפחה, שיקירה נלקח ממנה באלימות ובפתאומיות. במסגרת תוכנית סנה, המופעלת הלכה למעשה על ידי משרד הרווחה והשירותים החברתיים, ומרכזי הסיוע למשפחות של עמותת אלה ועמותת בשביל החיים, שהם השותפים שלנו לדרך. משפחות נפגעי עבירות המתה זוכות למתן ליווי נפשי, סיוע תמיכתי וכספי ראשוני, באמצעות צוות של עובדות ועובדים סוציאליים מסורים. אלו עובדים בשיתוף פעולה עם הסיוע המשפטי ברחבי הארץ, וצוות עורכי דין חיצוניים שמייצגים יום יום את המשפחות, חלקם אפקן היום. בשנת 2017 תוכנית זו הורחבה אף למשפחות שאיבדו את יקיריהם כתוצאה מפעולות איבה ופעילות חבלנית עוינת. וסיוע משפטי ניתן אף למשפחות אלו בשיתוף פעולה עם משרד הביטחון והמוסד לביטוח לאומי. על אף כל האמור, מלאכתנו לא תמה. עדיין יש מקום לתת יותר ולפעול לקידומם של זכויות נפגעי עבירה בכלל ובפרט במשפט הישראלי. ולכן התכנסנו כאן היום גם לשמוע את החברים היקרים ולשמוע את המחקרים שנעשים בתחום. המרצה הראשון שלנו, מר בני שמואלי, פרופסור בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן, העוסק בזכויות נפגעי עבירה, עם דגש על השימוש בדיני נזיקין ובמשפט האזרחי בכלל לפתרון בעיות במישור הציבורי והפלילי, ובעבר ניהל קליניקה לליווי משפחות של ילדים נפגעי עבירה. מאמרו על פיצויים לנפגעי עבירה בהליך הפלילי יופיע בקרוב בספר של עדנה ארבל. היום הוא ידבר על שיפורים נחוצים במנגנונים של תביעת הנזיקין של נפגע עבירה עם הקלה ראייתית והמנגנון של תביעה אזרחית נגררת להרשעה בפלילים. שלום לכולם, צהריים טובים. אז אני באמת רוצה לעסוק במה שקראתי לו בין דיני עונשין, דיני ראיות וסדרי דין. אנחנו פחות עוסקים בדיני עונשין בהרצאה הספציפית הזאת, אבל זה חלק מפרויקט קצת יותר גדול. ובחלק הזה של ההרצאה, מבט מחודש, או בחלק הזה של הפרויקט, מבט מחודש על פיצוי לקורבן עבירה בתביעה נזיקית עם ההקלה הראייתית ובתביעה, מה שנקרא, נגררת או אזרחית נגררת להרשעה בפלילים. אז המטרה למעשה היא לבוא ולהגיד בחקיקה יש לנו מנגנונים לפיצוי נזיקי של נפגעי עבירה, כמו שאמרתי, הקלה ראייתית בתביעה נזיקין וגם מנגנון של תביעה נגררת, תכף נסביר למי שפחות מכיר. אבל המדינה מערימה, יכול שאני אומר דברים קשים קצת, אולי מבלי משים קשיים פרוצדואליים ואחרים על ההשגה של הפיצוי הזה. ומה שאני רוצה לדון זה בהסדרים הקיימים בחקיקה, קצת פסיקה גם, ולהציע הצעות לשיפור שלהם בהיבטים שונים, כשהמטרה היא להקל על הסבל של נפגעי עבירה ולאפשר להם מסלולים שהם מהירים ונגישים מעבר למה שקיים היום לצורך קבלת פיצוי מאת הפוגע. לפעמים זה יותר מרגיז שיש לך כבר את המסלול אבל לא מספיק יעיל, לפעמים זה אפילו יותר מרגיז מאשר כשאין את המסלול. וזו באמת דוגמה ומקרה מבחן למפגש שיש לנו בין דיני עונשין, כי זה נפגעי עבירה, לבין דיני הנזיקין, כי אלה תביעות נזיקיות, לבין סדרי דין, כדי ליצור הסדרים שהם יותר ראויים מהקיימים למה שאמרנו לפיצוי נפגעי עבירה. המהלך, נדבר על המצב המצוי, שלושה מנגנונים שהם קיימים, הזכרתי שניים מהם, השלישי אנחנו לא, שוב לא עוסקים בו היום, פיצוי קורבן במסגרת ההליך הפלילי והקשיים, יש מאמר שלי בספר של עדנה ארבל בעריכה של הדר דנציג רוזנברג שדיברה כאן קודם ועורכים נוספים שזה יתפרסם בקרוב, והמצב הרצוי, הצעה לתיקוני חקיקה ופרשנויות משפטיות ראויות לגבי שני המנגנונים האלה. בחלק מהמקרים אנחנו נדבר על הצעות שמשותפות לתביעה נזיקית ותביעה נגררת, ובחלק מהמקרים לדברים שרלוונטיים רק לאחד המנגנונים, בעיקר לתביעה נגררת, וממש להציג גם תיקון של סעיפי חוק. אז קודם כל, התביעה הנזיקית הרגילה עם התוספת של ההקלה הראייתית, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על סעיף לפקודת הראיות 42א', א' גדול, א' קטן, שבעצם בא ואומר שבית המשפט האזרחי יכול להשתמש בממצאים ובראיות של פסק הדין המרשיע בפלילים, יכול להשתמש, יש לו שיקול דעת. למה זה לא עובד עכשיו? עכשיו בסדר. מה הרציונל? הרציונל הוא הרציונל הראייתי שבהליך הפלילי התביעה עומדת ברף הוכחה יותר גבוה, כמעט 100%, מעל ספק סביר, והנדרש בדין האזרחי הוא הרבה פחות, מעל 50% מאזן הסתברויות, כשזה עדיין לא טריוויאלי שמשתמשים, שיש שיקול דעת להשתמש ב ממצאים ובראיות מהפלילי באזרחי. למה זה לא טריוויאלי? מכיוון שיש לנו איזשהו כלל כזה שאין לו לשופט אלא מה שעיניו רואות, ושופט בהליך אחד לא אמור להשתמש בדברים שהיו בהליך אחר,
אבל מכל מיני סיבות של יעילות, של הקלה וכולי, אנחנו מאפשרים את זה, ולפי סעיף 42א לפקודת הראיות, בסייגים מסוימים. זה לא מוחלט. ועם כל זה, יש לנו תביעה נזיקית, ויש בה הקלה ראייתית, והקלה הזאת באופן כללי היא מבורכת. יש כל מיני קשיים, הם כתובים פה, חלק מהם, פרופסור אורי ינאי באמת כותב על זה הרבה וגם אחרים, למה באמת לא מוגשות הרבה תביעות נזיקין של נפגעי עבירה. יש לזה כל מיני סיבות, לא ניכנס אליהם עכשיו, על זה יש הרבה כתיבה. חלק מהדברים שהם אולי רלוונטיים יותר לענייננו, יש את 42א שמקל, כמו שראינו, אבל יש את 42ג שקצת גם מקשה ובא ואומר שהצד השני יכול הנתבע להעביר ראיות לסתור, זאת אומרת זה לא משהו מוחלט, מטעמים שירשמו וכדי למנוע עיוות דין, בסדר? יש לנו איזון גם עם הזכויות של הצד השני, אנחנו לא אומרים שלא צריך להיות, אבל זה בכל זאת מקשה. אמרנו קודם, זה אישור בית משפט, זה שיקול דעת, זאת אומרת שיש מקרים שבהם נפגע יכול למצוא את עצמו במסלול של תביעה נזיקית רגילה, עם כל מה שזה אומר, וזה פחות נחמד. תביעה נזיקית לוקחת הרבה זמן, ההקלה הראייתית הזאת מאוד נחוצה והיא לא תמיד ניתנת, זה שיקול דעת של בית משפט, אין לנו הרבה כלים להעריך מה, מתי כן ומתי לא. שיקול דעת של בית משפט. ההוכחה של החבות עלולה להיות לא פשוטה, ההליכים יכולים להתארך, צריך לשלם אגרה ושכר טרחה כמו בתביעות אחרות, אבל לא כמו במקרים אחרים של נפגעי עבירה, כמו שהם יש להם מסלולים הרבה יותר מהירים, נפגעי פעולות איבה, דברים, מקרים אחרים. ויש קשיים רגשיים בשחזור העוולה, יש לנו חשיפה לחקירה נגדית, אתה מגיש את התביעה, אתה מנהל אותה, חוקרים אותך בחקירה נגדית, שמענו את זה גם קודם באחד ההרצאות הקודמות, שלפעמים הדברים האלה כמובן לא פשוטים, הם מאוד מאוד קשים, גם בפלילים ובנזיקים עוד יותר. מכיוון שאתה מגיש את התביעה, אפשר לחקור אותך נגדית, ועורכי הדין מוצאים דרור לעצמם, בצדק מבחינתם, מבחינת הלקוח שלהם, אבל לחקור חקירות מאוד פולשניות ומאוד קשות, וצריך לעבור את זה. חוות דעת רפואית, נפשית או פסיכיאטרית או רפואית ממש, שצריך לצרף לתביעה, זה נטל בכלל, זה נטל נפשי, זה נטל כספי מאוד מאוד גדול. ויש על זה פסיקות בעבר סותרות, היום אני חושב שכבר די התייצבו על זה שהפיצוי שמתקבל בהליך הפלילי, שאנחנו לא עוסקים בו היום, מנוקה במקרים רבים מהסכום שנפסק בתביעה הנזיקית. אתם כתבתם על זה, אורי, נכון? זה יש היום הלכה שזה מנוקה, אם אני לא טועה בסופו של דבר. אם אני לא טועה, היה על זה, היו דעות שונות. נטייה, אבל לא הלכה ברורה. אבל אוקיי, אז יש נטייה שזה ינוקה, וזה אומר שלפעמים לא כדאי להגיש תביעה. זאת אומרת, ככל שבן אדם יקבל קצת יותר, ואנחנו לא מדברים על סכומים יותר מדי גדולים בהליך הפלילי, אז הוא בא ואומר, לא יודע כמה קבל בנזיקין, אבל אם ינקו לי את זה, אז לא שווה לי האגרה והחקירה הנגדית וכולי, אם הולכים לנקות לי את מה שקיבלתי בהליך הפלילי. בדרך כלל בנזק רגשי, ממילא אין לנו סרגל כזה או אחר. אז יכול להיות שהשופט ייתן לנו, השופט או שופטת ייתנו פה פיצוי נמוך, ואז בכלל כל העסק לא היה שווה. המנגנון השני הוא תביעה נגררת, שהוא לכאורה אמור להיות גן עדן לעומת המנגנון הראשון. סעיף 77 לחוק בתי המשפט אומר, הורשע אדם בבית משפט שלום או מחוזי, והוגשה נגדו ונגדו בלבד, תביעה אזרחית בשל העובדות המהוות את העבירה שבה הורשע. פה הכל צריך לדייק, זה לא, יש פה הרבה סייגים. מוסמך השופט או המוטב שהרשיעו, לאחר שפסק הדין בפלילים הפך לחלוט, לדון בתביעה האזרחית אם ביקש זאת מגיש התביעה. לעניין זה מוסמך מחוזי לדון גם עם התביעה לפי שוביה היא של שלום. יש פה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין בעירוב שיש לנו בבתי המשפט בערכאות הנמוכות בישראל בין הפלילי לאזרחי, ופה באים ואומרים אתה יכול להגיש נפגע עבירה תביעה אזרחית למוטב, לבית המשפט הפלילי, זה בדרך כלל לא יהיה מול המוטב, אלא לאחד השופטים מהמוטב או לשופט היחיד, אם זה השופט יחיד, והוא ידון בזה. הוא ידון בתביעה האזרחית הנזיקית, למרות שהוא שופט פלילי, רק בעליון יש לנו את העירוב הזה במחוזי בשלום, בישראל זה נפרד. יתרונות נשמעים מאוד מאוד ברורים כאן, גם סעיף 42ד לפקודת הראיות שמתייחס לתביעה נגררת, מדבר לנו על היתרונות גם לעומת תביעה נזיקית רגילה. בדיון בתביעה אזרחית זה הסעיף הקודם, 77 של היום זה 35א בעבר, יראו את הממצאים והמסקנות שנקבעו במשפט הפלילי כאילו נקבעו במשפט אזרחי. זאת אומרת שהוא נותן להם תוקף של ראייה חלוטה שלא ניתנת לסתירה, ראינו קודם שבתביעה נזיקית רגילה אפשר לסתור. יש תקופת התיישנות מאוד קצרה, 90 יום, בעבר היה 30 יום, זאת תקופת התיישנות מאוד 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 קצרה. זאת אומרת, זה לא התיישנות מפני תביעה נזיקית, תביעה נזיקית אפשר להגיש כרגיל תוך הזמן שצריך, 7 שנים או כמה שצריך, אבל אם רוצים תביעה נגררת דווקא לאותה ערכאה, אז 90 יום. ואם זה נשמע קצת, שוב, בעבר זה היה עוד פחות. ואמרנו ראייה מכרעת, יש פה דיונים בתוך הזה, מה זה מכרעת וכמעט מכרעת, וכל לא ניכנס לכל הניואנסים.
אז יש מקום לעודד, אם זה כל כך טוב, לעודד את השימוש בכלי הזה, לידע את נפגע עבירה באפשרות לעשות שימוש בו. אני מדי פעם עושה חיפושים במאגרים המשפטיים, ואני נדהם לגלות כמה מעט תביעות נגררות יש בישראל, לפחות כאלה שמגיעות לפסק דין, ויש להניח שרובן מגיעות לפסק דין, פה אין הרבה מקום לפשרות אחרי שכבר הייתה הרשעה. יש הנחיות של הפרקליטות, הן לא מחייבות. מקום לשיפורים, יש אגרה. צריך לחשוב אם צריך את האגרה הזאת בתביעה הפלילית, שכבר כל העובדות הוכחו כבר בפלילים והן די copy-paste. יש צורך בבקשה היום, זה די נוהג, לא ממש יוצא מלשון הסעיף, איזושהי בקשה של נפגע עבירה לשופט או למוטב, שיתנו לו, זה אולי לא כמו, לא יודע מה, בתביעות ייצוגיות, שצריך ממש לקבל אישור, אבל יש איזה הליך כזה, שזה נשמע מכביד ומיותר, למה שיגידו לך לא. דבר מאוד מוזר, אבל קיים, היו בפסיקה מקרים, יש פה דוגמה לאחד, היו בפסיקה מקרים שבהם נאשם, בא לפרקליטות ואמר, אני מוכן להודות בשביל להגיע להסדר טיעון, אבל בלבד שזה לא ישמש מעבר להסדר טיעון. במילים אחרות, זה לא ישמש בתביעה נזיקית או תביעה נגררת נגדי. והפרקליטות הסכימה והשופט הסכים. עכשיו, אני מבין את האינטרס הציבורי, לדעתי זה מזעזע. זאת אומרת, אין לי מילה יותר טובה להגיד. ויש עוד תיקונים שצריך לעשות. אז בואו נראה מה אפשר לעשות. מה המצב הרצוי? אז המצב הרצוי, אם זה לגבי שני המנגנונים, ואחר כך נעבור להצעות רק לגבי התביעה הנגררת. דבר ראשון, לאפשר את אותה הקלה ראייתית שדיברנו עליה, גם במקרים, גם בתביעה נזיקית רגילה וגם נגררת, גם במקרים שנקבע שהנאשם ביצע את המעשה אך לא הורשע. יש לנו כיום פסיקה, זה לא נמצא בחקיקה. הפסיקה קיימת הראשונה בעצם לגבי תביעה נזיקית רגילה, שבאה ואומרת, גם אם אתה ביצעת, אבל מכל מיני סיבות לא מרשיעים אותך, עבירה ראשונה, אדם מאוד נורמטיבי, קצין בצבא, כל מיני דברים מהסוג הזה, משמר אזרחי, מלח הארץ, לא מרשיעים מכל מיני סיבות, אבל קובעים שביצעת את המעשה, אין סיבה שלא נשתמש בהקלה הראייתית הזאת נגדך בהליך הפלילי. יש לנו פסיקה על זה בהליך הפלילי, יש לנו פסיקה על זה גם לגבי תביעת נזיקין רגילה, אין לנו פסיקה לגבי תביעה נגררת. שני דברים כאן, א', אני חושב שזה צריך להיכנס לחקיקה, זה לא צריך להיות תלוי בפסיקה, שיכולה גם להשתנות, ובתביעה נגררת זה צריך להיות איזשהו הקש או קל וחומר, זאת אומרת, אם זה קיים בתביעה נזיקית רגילה, נראה לי שאין סיבה, שום סיבה בעולם שזה לא יהיה גם בנגררת, אבל אין לנו פסיקה, גם אין כמעט פסיקה בנגררת בכלל, אז אין פסיקה גם בעניין הזה, זה צריך לעבור תיקון. שזה עוד לדעתי טריוויאלי. חובת יידוע, יש לנו בסעיף 8 לחוק זכויות נפגעי עבירה, יש לו הסדר כללי של יידוע, הוא לא מדבר על יידוע בפיצוי. המצב בפועל היום זה שהרבה מאוד נפגעים לא יודעים, הם לא יודעים על הקיום של, על האפשרות של ההקלה הראייתית, והם לא יודעים, ופה הבעיה יותר גדולה, בכלל על האפשרות של להגיש תביעה נגררת, המון לא יודעים מה זה בכלל, המון לא יודעים, אם כבר יודעים, אין להם שום מושג על התקופת התיישנות הכל כך קצרה הזאת, צריך להגיש חוות דעת רפואית, זה מאוד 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 בעייתי, ואם יש כבר כלי כזה, לא משתמשים בו כמו שצריך, ואנשים פשוט לא יודעים עליו. איך ידעו עליו? לא מיוצגים, שמענו את זה כבר קודם, אנשים לא מיוצגים בהליך הפלילי, בדרך כלל נפגע עבירה לא מיוצגים, אין מי שיפתח את עיניהם, יש גורמים שיכולים לעשות את זה. וחובת ידוע יש לנו בכל מיני מקרים אחרים, לא ניכנס פה, יש בחוק למניעת אלימות במשפחה, יש בחוקי מס, בכל מיני חוקים אחרים יש חובות של ידוע, ומוצע לקבוע גם בחוק העונשין איזושהי חובה כזאת לידע על ידי הפרקליטות, לדוגמה למשהו שהנטל פה הוא לא גדול מדי, אפילו אפסי, בכתב, בעל פה, לשופט לוודא עם הפרקליט שכך נעשה, ואולי בכלל לצרף, נספח, הנה, עלות קצת יותר, לצרף איזשהו לו, גזר הדין שמועבר ממילא לנפגע עבירה, לצרף לו איזה נספח קבוע, שפעם אחת צריך להכין אותו בכמה שורות וזהו, כי עניין שבשגרה שמסביר לו, אתה יכול להגיש תביעה נזיקית, יש לך הקלה ראייתית, או תביעה נגררת, תוך 90 יום, תדע לך, זה זמן מאוד קצר, אתה צריך משהו בסגנון, באיזושהי שפה פשוטה, אני חושב שמבחינת עלות מול התועלת פה, התועלת מאוד רבה. בעיות במישור גבייה ואכיפה, גם אם אנחנו כבר מגיעים לקו הגבול של קו הסיום של התביעה הזאת, יש צורך במגע ישיר בין העבריין לבין הנפגע, זה עלול להוסיף על הסבל, לרדוף אחריו, הוצאה לפועל וכולי, עבריינים מתחמקים מתשלום, שמענו גם על זה קודם. הבעיה לא קיימת באופן חלקי לפחות בפיצוי לפי בהליך הפלילי, כי יש שם לפי תיקון של כמה לפני כמה שנים גבייה כמו של קנס, וצריך לחשוב על מגנונים דומים, למרות שקנס זה עניין פלילי, גם בנושא לפחות של תביעה נגררת, שהיא באמת נגררת להרשעה בפלילים. פתרונות מוצאים לבעיות האלה של הגבייה והאכיפה, אז אמרנו, מנגנון דומה, או הסדר ייחודי, יש לנו הסדר ייחודי שיש רק לגבי סחר בבני אדם, זו באמת עבירה קשה, אבל אפשר לנסות, אין לי עכשיו את הזמן להקריא את זה, אבל יש סעיף 377 ה' לחוק העונשין, נותן איזשהו פתרון במקרה של סחר בבני אדם,
אני לא בטוח שמקרים של, במיוחד מקרים קשים, מין ואלימות וכולי, שאין מקום לקחת ולעשות משהו דומה גם בהליך הפלילי, וגם בתביעה נגררת שהיא נגררת להליך הפלילי. לקראת סיום, הצעות משותפות לשיפור שני המנגנונים. עדיין, ויתור על תשלום אגרה, אולי זה המעט שהמדינה יכולה לעשות, תגידו, אבל זה הרבה כסף? שאלה אם זה הרבה כסף. יש מדינות בעולם שזה אחרת. כאן יש לזה משמעות, אם אנחנו מבטרים, נותנים פטור מוחלט מאגרה. יכול להיות שכמו במקרים אחרים שנעשים, אפשר להשית בסוף ההליך את האגרה על הנתבע. כמו שקורה בפועל בתביעות שמתקבלות. בסופו של דבר, שכר טרחה, אגרה, זה הולך על הנתבע. יכול להיות שכאן, במיוחד בתביעה נגררת, אבל אולי גם בתביעה נזיקית, צריך לעשות מנגנון דומה. לפחות בעבירות החמורות. ויתור על דרישת הגשת בקשה מקדמית, גם אם זה סמלי, חבל על הזמן פה, אין שום היגיון בזה, הפעמון זה, הגיע, מיד מסיים. כן, חיכיתי לו כבר, לא שמעתי אותו. אז התעלמתי באלגנטיות. אי יכולת הנאשם פה, אז בוא אני אמהר כאן, אמרתי קודם שזה מזעזע, אני חושב שצריך לאסור על זה, אני חושב שלא יכול להיות שהפרקליטות תשתף פעולה במקרה כזה עם נאשם ותגיד אוקיי נקבל את ההרשאה שלך רק לעניין ההרשאה, את ההודעה רק לעניין ההרשאה ואי אפשר יהיה להשתמש בזה ופה בעצם לקסח, סליחה למילה, זכויות מאוד ברורות של נפגע עבירה בחוק, בחוק מפורש נשמע לי נורא והיום ואם זה, אם ימשיך דבר כזה צריך לתקוף את זה בצורה כזאת או אחרת. נמהר לסוף, הארכת המועד להגשת תביעה נגררת או אפשרות שעלתה בעורך דין ורד פרי, העלתה את זה בלשכת עורכי הדין לפני כמה שנים, לנסות להסתמך על תזכיר של נפגע עבירה, אם יש תזכיר כזה לצורך כבסיס לתביעת נזיקין במקום חוות דעת שעולה הרבה כסף, יש עם זה בעיות, ביקרו אותה על זה, אפשר להגיע לאיזשהם מסדרי ביניים בתור בסיס מסוים, לפיצוי מסוים כך או אחרת. ממש כמעט מסיים, כל מיני הצעות חילופיות שאפשר לתת פה, לתקן את החוק ולהאריך את תקופת ההתיישנות, אני חושב על 6 או 9 חודשים, למה לא הרבה יותר? כי כל ההיגיון בתביעה נגררת זה שזה יהיה טרי במוח של השופט שכרגע, בראש של השופט שכרגע פשוט דן בזה, אז אם זה יהיה אחרי שנים זה פחות רלוונטי, אבל לא 3 חודשים, זה נשמע לי פחות מדי, לתת לשופטים שיקול דעת רחב להאריך תקופת התיישנות, אם צריך חוות דעת או משהו כזה, או להגיש את התביעה עצמה תוך 90 יום, אבל את חוות הדעת להגיש יותר מאוחר, זה גם דבר שאפשר לעשות. על זה דיברנו, אין לי זמן לדבר, מצטער, השפעה על התקציב, אני אגיד על מה אני עוד לא אדבר, אולי אם יהיה זמן שלא תשאלו, השפעה על התקציב, ברוב ההצעות שהעליתי כאן אין השפעה על תקציב, או השפעה מאוד מינורית, כמובן שההצעות לגבי האכיפה והגבייה יש להם השפעה רצינית על התקציב, זה כבר אין לי זמן, אבל אני מציג בין היתר במאמר ממש את התיקונים, לפי מה שאמרתי בתיאוריה, מכניס אותם כדי שזה יהיה הכי פרקטי בעולם לתוך הסעיפים. אז כל מה שמודגש כאן, למשל בסעיפים השונים, זה התוספות בעקבות מה שאמרתי. כאן זה תוספות, כאן זה ממש שינויים, מחיקות, תוספות, כאלה ואחרות בתביעה נגררת, וגם באותו סעיף של זכויות נפגעה שמדבר על חובת ידוע. עד כאן, תודה רבה. פרופסור שמואל, העלית את האפשרות שהמשפחות יהיו מיודעות על פנייה לגופים שיכולים להעניק להם סיוע משפטי, אז אולי אפשר להפנות לסיוע המשפטי שמעניק להם או מאפשר להם לקבל ייצוג משפטי חינם בתביעה אזרחית נגררת. אז הלוואי והיינו יכולים לעשות את זה, אבל זו זכות שמגיעה ואפשר לקבל אותה. דבר נוסף, אני חייבת לציין שדווקא אצלנו בסנה למשפחות יש אפשרות לקבל ייצוג משפטי חינם והם לרוב לא עושות בו שימוש, גם בגלל שהן יודעות על זה, גם בגלל שלא תמיד יש ממי לגבות את הכספים, וגם בגלל שאחרי שההליך הפלילי כל כך קשה, ובאמת זה לוקח הרבה מאוד שנים שבא להם לשים את הפרק הזה מאחוריהם, אז לא תמיד גם המשפחות מעוניינות. בעבר, שהגשנו את הדנ"פ, אז בדקנו מה אחוזים של התיקים שמשפחות הגישו, וזה יצא לנו 9% בסך הכל, ולמשפחות זה ניתן כאמור בחינם. המרצה הבא, דוקטור אורי ניר, מרצה בפקולטה למשפטים וחוקר בדיני נזיקין ובדיני חוזים בקריה האקדמית אונו. בעבר חוקר אורח בבית ספר למשפטים באוניברסיטת פנסילבניה וסגן דיקן בית ספר למשפטים מהמרכז האקדמי כרמל.
המחקר הנעשה במשותף עם דוקטור גיל סיגל, מרצה בכיר בפקולטה למשפטים אף הוא מהקריה האקדמית אונו, בא להצביע על המצבים בהם סעיף 77 לחוק העונשין אינו משמש כעזרה ראשונה בטרם תביעה אזרחית כלשון בית המשפט, אלא כמקור פיצויים יחיד דווקא לקורבנות העבירה. מטרת המחקר לבחון האם על בית המשפט לשנות בשל כך את אופן קביעת הפיצויים באותם מצבים. שלום לכולם. כמו שאתם שמים לב, הגעתי היום בלי קול בכלל, אבל המזל הוא שהמיקרופון עושה את העבודה. אנחנו רגילים בשנים האחרונות להרבה מאוד פסקי דין שניתנים לפי סעיף 77 לחוק העונשין, קרי שלאחר הרשעה בית המשפט גם פוסק פיצויים לטובת נפגעי העבירה. חלק מהפסיקות תמיד אומרות באופן שגרתי שזה הסכום הראשון, ואם נפגע עבירה מעוניין בסכומים נוספים הוא מוזמן להגיש תביעה. המטרה שלנו תהיה להראות שזה לא מדויק, שלא תמיד אפשר באמת לפנות למסלול הזה. אז ראשית, סעיף 77 לחוק העונשין, הקביעה שלו הורשע אדם רשאי בית המשפט לחייבו בשל כל אחת מן העבירות שהורשע בהן, לשלם לאדם שניזוק על ידי העבירה סכום שלא יעלה על 258 אלף שקלים חדשים לפיצוי הנזק או הסבל שנגרם לו. קביעת הפיצויים לפי סעיף זה תהיה לפי ערך הנזק או הסבל שנגרמו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על מה הנימוקים שעומדים מאחורי, אז גם בספרות המשפטית, גם בפסיקה מדברים על כמה נימוקים, מדברים על הכרה בנזק או בסבל שנגרמו לנפגע, מדברים על שילוב הנפגע במסגרת ההליך הפלילי, מדברים על יסוד של התהרות מצד העבריין, בעצם זה שהוא משלם משהו, מדברים על מתן סעד מיידי בלי לחכות לסוף ההליכים האזרחיים, יוצאים מנקודת הנחה שעצם זה שנפגע עבירה יודע שהוא יקבל סכום מסוים יעודד אותו להגיש תלונה, מדברים על התקווה שעבריינים שידעו שהם עלולים או עשויים לחוף בפיצוי יציעו פיצוי כזה מיוזמתם, ומדברים על הקלת העומס בתיקים אזרחיים בשל כך שלא יהיה צורך בתביעה האזרחית. אפילו בנימוקים הבסיסיים הללו שעוסקים בהם יש שני נימוקים שהם נימוקים קלאסיים שמדברים על זה שאחרי זה תהיה תביעה אזרחית: מתן סעד מיידי מבלי לחכות לסעדים האזרחיים, והקלת העומס בתיקים האזרחיים. אבל בפועל בהרבה מצבים אין אפשרות לתביעה אזרחית. אני אזכיר ארבעה מצבים כאלו. מצב אחד, עניין איחוד העילה, כשעקרון איחוד העילה חוסם את האפשרות לתביעה אזרחית רגילה. מצב שני, נפגעים משניים שדיני הנזקין לא מעניקים להם זכות תביעה. מצב שלישי, זה נפגעים שבשל כל מיני סייגים שיש בעוולות שונות לא יכולים להגיש תביעה נזיקית. במצב רביעי שאני אזכיר זה נפגעים מעבירה שידעות שקר. לגבי איחוד העילה, כלל איחוד העילה הקלאסי סעיף 8 לחוק פיצויים לנפגעי תאונות דרכים קובע שמי שתאונת דרכים מקנה לו עילת תביעה על פי חוק זה לא תהיה לו עילת תביעה על פי פקודת הנזיקין בשל נזק גוף זולת אם נפגע בתאונה שנגרמה על ידי אדם אחר במתכוון. זאת אומרת, סעיף 8 בעצם גורם לזה שכל מי שהוא נפגע בתאונת דרכים לא יכול להגיש תביעת נזיקין רגילה. עכשיו, הפסיקה באופן כמעט עקבי מפצה את קורבנות העבירה של תאונת הדרכים במסגרת סעיף 77 לחוק העונשין. אבל אותו פיצוי שניתן מהעבריין הוא בעצם הדרך היחידה להיפרע מהעבריין. כל דרך אחרת חסומה, כי האפשרות האחרת היא רק לתבוע לפי חוק פיצויים נפגעי תאונות דרכים, שפרקטית זה כמעט תמיד באמצעות חברת הביטוח. נכון לומר שבמקרה הזה
עדיין לא מדובר במצב שהניזוק לא יכול להיפר, לא יכול לקבל כספים בדרך אחרת, הוא מקבל רק לא מהעבריין. המקרים האחרים שנדבר עליהם הם מקרים עוד יותר בעייתיים, כיוון שלניזוק בכלל אין יכולת לקבל פיצוי. אז הניזוקים, העניין של ניזוקים משניים, ניזוקים משניים, דיני הנזיקין ממעטים מאוד להכיר ביכולת התביעה שלהם. יש למעשה שלושה מסלולים שבכל זאת יש אפשרות. האחד זה תלויים. תלויים זכאים לתבוע לפי סעיף 78 לפקודת הנזיקין. אלא שיש מגבלות מאוד גדולות על זה. מגבלה ראשונה, הם צריכים להיות קרובי משפחה מדרגה ראשונה, וגם אז זה רק בן בת זוג, ילדים והורים. זאת אומרת, למשל, אחים לא יכולים לפגוע, לתבוע גם אם הם היו תלויים באח שלהם לפרנסתם. דבר שני, צריך להוכיח שהעוולה גרמה למותו של הניזוק. קרי, בכל המקרים שבהם הניזוק נפגע קשה מאוד, נכה 100% צמח, אין לתלויים בכלל יכולת לתבוע. נקודה שלישית, לתלויים נגרם הפסד ממון. הפסיקה די קשיחה את הדבר הזה. למשל, בשנים האחרונות יש פסק דין שאומר שילד בגיר, גם אם היה תלוי בהורה שלו לפרנסתו, אבל הוא כבר יש לו את התא המשפחתי שלו, בן בת זוג, ילדים, לא זכאי לקבל פיצוי כתלוי. ואין ספק שהפגיעה שלו היא פגיעה בדיוק באותה עמידה. ונקודה רביעית, הניזוק זכאי היה לתבוע אילו היה בחיים, זאת אומרת, היעדר מיצוי לה. כל ההגבלות הללו לא רלוונטיות ברגע שאנחנו נמצאים בתוך סעיף 77 לחוק העונשין. קרי, פסיקה כעניין שבשגרה נותנת פיצויים לקרובי משפחה בהגדרה יותר רחבה. היא לא בודקת אם הילד באמת תלוי בהורה שלו או לא, אם הוא קטין או בגיר, אם הוא מתפרנס מההורה או לא. היא מפצה תלויים גם במצב שבו הניזוק העיקרי נותר בחיים. ומסתכלים אמפירית בפסיקת בית המשפט העליון בשנים האחרונות, אחוז גדול מאוד מהמקרים שבהם ניתן פיצוי לפי סעיף 77 לחוק העונשין, ניתן דווקא לקרובי המשפחה, ולא לקורבן העבירה העיקרי אולי נקרא לו. עכשיו, דרך אחרת לתת פיצוי בדיני נזיקין לקורבנות משניים, זה כשמדובר על ניזוקים נפשיים משניים. פסק דין על סוחה נגד עזבון דהן קבע כללים מתי ניתן פיצוי לניזוק משני. הכלל הראשון, קריבת משפחה מדרגה ראשונה. אין ספק שזה כבר מצמצם לנו מאוד את האפשרויות. אבל כי יש כללים נוספים, התרשמות ישירה מן האירוע המזיק, מידת הקרבה במקום ובזמן, אבל אני רוצה לשים דגש דווקא על התנאי הרביעי, כי הוא התנאי שמצמצם הכי הרבה. הוא אומר שניתן לתבוע רק במצב של פסיכוזיס או נוירוזיס, מידת פגיעה חמורה של ממש. והנקודה ששוב, הפסיקה לא מסתכלת על התנאי הזה כשהיא מדברת על סעיף 77 לחוק העונשין, והיא מוכנה לפצות ניזוקים משניים לרוב קרובי משפחה, אמנם מדרגה ראשונה, אבל גם כשאין שום הבחנה שמתקרבת לכדי פסיכוזיס או נוירוזיס. זאת אומרת, לכדי מחלת נפש או משהו קרוב לזה. הקבוצה השלישית של נפגעים שדיני הנזיקין פולטים אותם, אבל יכולים לקבל פיצוי לפי סעיף 77 לחוק העונשין, זה אותם נפגעים שיש סייגים ספציפיים בעוולות ספציפיות שאומרים שהם לא זכאים לפיצוי. אני רוצה להדגים דווקא על עוולת המסגרת של הפרת חובה חקוקה, סעיף 63 לפקודת הנזיקין. סעיף 63 לפקודת הנזיקין קובע שישה תנאים. קיימת חובה חקוקה, החובה היא לטובת הניזוק, החובה הופרה, נגרם נזק עקב כך, הנזק הוא מהסוג שאליו התכוון המחוקק, והמחוקק לא התכוון לשלול תרופה זו. שני
שתי המסננות, שני הסעיפים של שיקול הדעת, זה החובה המיועדת לטובת הניזוק, והנזק הוא מהסוג שאליו התכוון המחוקק. אז למשל, החובה המיועדת לטובת הניזוק. הפסיקה בהרבה מקרים אמרה, החובה היא לא לטובת הניזוק הספציפי, לטובת החברה בכללותה. קונקטיב גרופ נגד אבוש, פסק דין מ-2015, אמר בית המשפט, החובה לאיסור ההימורים לא מיועד לטובת אדם פרטי, זה שסובל מההימורים וניזוק מזה, אלא לטובת החברה בכללותה לייצב את הכללים בצורה נכונה. או פסק דין גרובנר נגד עיריית חיפה, אמר בית המשפט, החובה לשים תמרור לא מיועדת לטובת הפרט שעלול להיפגע אם לא יהיה תמרור, אלא היא חובה ציבורית. בדומה לכך, פסק דין לכדר נגד מדינת ישראל אומר, חובה לעזרה ראשונה מוטלת לטובת העובד שעלול להיפגע באותו מפעל. אבל אם עובד נפגע, מבקשים מעובד אחר לפנות אותו, והעובד אחר שמפנה אותו נפגע, החובה היא לא בשבילו. עכשיו אין ספק שלפי הפרת חובה חקוקה הם לא זכאים לפיצוי, אבל אין שום סיבה לחשוב שהם לא יהיו זכאים לפיצוי לפי סעיף 77 לחוק העונשין, ככל שיש במקרים הללו עבירות פליליות, קונקטיב גרופ נגד אבוש זה עבירה פלילית, לכדר נגד מדינת ישראל יש שם כלל פלילי. בדומה לכך גם הסייג השני לאחריות הנזק מהסוג שאליו התכוון המחוקק יכול להפחית את האחריות. דוגמה, בלומנטל נגד תיכון, אמר בית המשפט, היה שם מקרה של הקמה של מוסד רפואי להשבת חולי נפש לחברה. אמר בית המשפט, המטרה של סעיף בחוק תכנון ובנייה שדרש אישור לזה הייתה כדי למנוע נזק של ירידת ערך, ואם נגרם לה כי נוחות אז זה לא בר פיצוי. בהחלט אפשר במסלולים אחרים לחשוב אחרת. בריגה נגד שטר הרחיב אפילו עוד יותר את התנאי הזה, כשבעצם קבע בית המשפט שזה לא רק עניין של סוג הנזק אלא גם של אופן התרחשות הנזק. זאת אומרת, אם יש הוראה שחייבים לחסות בור סיד והמטרה של ההוראה הזאת הייתה שאדם לא ייפגע מסיד שיוטז עליו, לא הייתה המטרה למנוע מצב שמישהו יטיז בכוונה, ולכן הוא לא נותן פיצוי. רק נזכיר שהקבוצה האחרונה היא הקבוצה של נפגעים מעדות שקר. הפסיקה האזרחית באופן עקבי לא נותנת פיצוי לאנשים שעידו עליהם עדות שקר ורוצים לתבוע את עד השקר. הנימוקים הם מצד אחד שהחובה היא חובה חברתית ולא חובה שמיועדת לאדם פרטי, ולכן אין אפשרות לתבוע בהפרת חובה חקוקה, ומהצד השני שסעיף 13 לחוק איסור לשון הרע חוסם את האפשרות הזאת, כיוון שהוא קובע שהלשון הרע שנערכת במערך דיון משפטי אין אפשרות תביעה. למרות זאת, יש מקרים שבהם בתי משפט מחייבים את עד השקר לפצות את מי שנפגע מהדברים, מכוח השילוב בין סעיף 237 לסעיף 77 לחוק העונשין. איך כל זה משפיע גם על הצורה שאנחנו צריכים להתייחס לסעיף 77? ראשית, צריך לשים דגש על אותן מטרות בפיצויים שלא נוגעות ליחס להליך האזרחי. כי אם ההליך האזרחי לא קיים, אז אין טעם לדבר על היחס אליו. דבר שני, בתי משפט אומרים באופן שגרתי, אנחנו לא רוצים לשמוע ראיות על גובה הנזק. כי אם אתה רוצה להשמיע ראיות על גובה הנזק, לך להליך אזרחי רגיל. אין לזה משמעות אם אין אפשרות להליך אזרחי רגיל. דבר שלישי, אי אפשר לדבר על סכום שהוא רק תשלום ראשון ויהיה תשלום אזרחי שני, אם אין תשלום אזרחי שני. ונקודה אחרונה, אם בתי משפט אומרים טיעון של אשם תורם הוא לא רלוונטי, הוא לא רלוונטי כיוון שבהליך האזרחי כבר יראו את הסכום הכולל, אז אם אין הליך אזרחי, אז אולי כן צריך לחשוב על איך להתייחס אליו. תודה רבה. המרצה הבאה, עורכת דין נורית ארצמן, מהמחלקה הפלילית בפרקליטות המדינה.
היא תציג מחקר שערכה יחדיו עם עורך דין יוסי קורצברג מפרקליטות מחוז תל אביב פלילי, ממנו נבצר להשתתף היום בשל דיון בבית משפט, שנערך במסגרת תוכנית הבכירים של בית הספר למדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית בהנחיית פרופסור מומי דהן. המחקר מיישם מתודה של ניתוח מדיניות בראייה כלכלית והצעת חלופות לפעולה ביחס לבעיית הפגיעה ברווחת משפחות נפגעי עבירות המתה, כתוצאה מהנזקים וההוצאות הרבים הנגרמים להן, שכיום אינם מכוסים במלואם על ידי אף גורם. אז אני רוצה להסביר בכמה מילים מה בעצם עשינו. מדובר היה בקורס שהוא לא משפטי, אלא קורס שנקרא ניתוח מדיניות, שעוסק בעצם באיתור בעיות ותופעות בלתי רצויות, שיש צורך למצוא פתרונות ולהציע חלופות איך אפשר לשפר את את הפגיעה ברווחה שנגרמת בעצם כתוצאה מהבעיה. עכשיו, כל אחד מהמשתתפים בקורס לקח את זה למקום העיסוק שלו. זה יכול להיות החל מגודש בכבישים וכלה בהפחתת מספר הקשירות בבתי חולים פסיכיאטריים. עכשיו, אנחנו בחרנו להתמקד בנושא של הפגיעה שנגרמת למשפחות נפגעי עבירות המתה. טוב, בינתיים, אני מניחה שרבים מכם מזהים את התמונה שפותחת את המצגת שלנו. זוהי מרגריטה לאוטין, שנרצחה בשנת 2008 כשהיא שעתה בחוף הים עם בעלה ושני ילדיה, לנגד עיניהם של כולם. אוקיי, אז אם אני אסתכל על האירוע של רציחתה של מרגריטה לאוטין למשל, מעבר לכך שמדובר באירוע מחריד שבעצם פירק משפחה שלפני כן הייתה משפחה רגילה מתפקדת ככל המשפחות, באותה תקופה שודר ראיון עם בעלה של מרגריטה לאוטין שנשאר אלמן, והוא סיפר שם על כך שבעקבות השינויים בחייו, בעקבות הרצח של אשתו, בעצם גם עולמו הכלכלי קרס. כלומר, לפני כן היה לו עסק מצליח של מחשבים, ובגלל שהוא הפך להיות מטופל בשני ילדים לבדו, הוא לא יכול היה להמשיך להחזיק את העסק באותה מתכונת שהייתה. העסק בעצם קרס, וכך נגרם שינוי גם דרמטי במצבו הכלכלי. אז אני חושבת שברור לכולנו עד כמה מוות פתאומי יש לו השלכות מרחיקות לכת על המשפחה בכל המישורים, כמובן השלכות נפשיות והשלכות כלכליות. עכשיו, יש מחקרים על ההוצאות שנגרמות למשפחות, בין היתר מחקר של פרופסור אורי ינאי, שאנחנו גם התייעצנו איתו לפני, במהלך כתיבת העבודה. יש מחקרים גם מהעולם שבוחנים איזה באמת מנסים לפרוט לפרוטות, מהם אותם הוצאות שנגרמות, ובמישורים רבים ביותר, זה יחל מהוצאות רפואיות ונפשיות, המשך בהוצאות של צורך בשינוי מקום מגורים, כמובן פגיעה במקור פרנסה של אחד מבני המשפחה, ועוד הוצאות רבות. עכשיו, אם אנחנו שואלים את עצמנו, בעצם בעיות שעלו גם בדבריהם של פרופסור שמואלי ושל דוקטור ניר שדיברו לפניי במנגנונים הקיימים, אנחנו בעצם, ותכף אני אכנס לפרטים, זיהינו את כל מיני כשלים שקיימים, והגענו למסקנה שבעצם אין מנוס מלהגיע למסקנה שכן צריך להיות פיצוי מצד המדינה לנפגעי עבירות המתה, למשפחות. כאשר אם אנחנו חוזרים למושכלות יסוד מבחינת הרציונל,
התכלית הבסיסית של מדינה היא שמירה על, על הביטחון האישי של האזרחים, וזה עוד מימיו של הובס, ולאחרונה אגב גם דיברו על הרציונל הזה, נכתב גם בדוח ועדת ברלינר שפורסם לאחרונה. בעצם כשהמדינה, כשאדם מקפח את חייו בעבירה, בעצם המדינה כשלה, הפרה את התחייבותה לשמור על ביטחונו של אותו אדם, ולכן צריכה להיות לטעמנו איזושהי אחריות של המדינה, וזה מעבר לטעמים המעשיים שתכף אני אכנס אליהם. אז כשאנחנו מסתכלים על הנושא באמת בכלים של הכלי הזה של ניתוח מדיניות, שזה כלי מעולם הכלכלה, אז אנחנו מסתכלים על התופעה הבלתי רצויה כפגיעה ברווחה של המשפחות שנגרמת כתוצאה מהנזקים ומההוצאות הרבים שנגרמים, שבפועל לא מכוסים על ידי אף גורם. חלק מהרעיון של הכלי הזה הוא למפות מספרית מהם מימדי התופעה. אז כשאנחנו מסתכלים על התופעה, אנחנו רואים מהדוחות של נעזרנו בדוחות של הסיוע המשפטי, אנחנו רואים שמדובר בערך בין 100 ל-120 מקרי רצח והריגה בשנה, כאשר לפי אנחנו מדברים על אחוז גבוה של גברים, ורובם גם בגילאים שהם גילאי עבודה, כלומר גילאים שהם מפרנסים. אני לא אכנס יותר מדי למספרים כדי שנוכל להתקדם. המצב היום הוא כידוע שאין פיצוי, לא ניתן פיצוי מטעם המדינה לנפגעי עבירות המתה, בשונה להבדיל מנפגעי פעולות איבה וכמובן משפחות שכולות, ולהבדיל מנפגעים במסגרות אחרות שאנחנו לא ניכנס לזה, תאונות עבודה, תאונות דרכים וכולי. עכשיו, הכלי של התביעה הנגררת זה כלי שקיים, אבל יש בו את התמונים בו החסרונות שעליהם דיבר פרופסור שמואלי, ושלחלק מהם אנחנו מנסים לתת מענה באחת מהחלופות שאנחנו מציעים, שהיא בעצם החלופה השלישית, תכף נגיע לזה. אנחנו יודעים שיש, הכלי הנוסף זה כמובן הפסק הדין הפלילי שמשמש כראיה בתביעה אזרחית, גם זה עלה בדברים של קודמיי. אנחנו ניתן כיום במסגרת תוכנית סנה, ניתן ייצוג חינם מטעם הסיוע המשפטי, ולמרות זאת רק אחוזים נמוכים מאוד, הדס דיברה על 9%, אנחנו הנתונים שאנחנו מצאנו 11, אבל זה לא משנה, זה בכל מקרה נתונים מאוד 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 נמוכים, שבפועל מגישים תביעות אזרחיות נגד הפוגעים, והדבר נובע משורה של סיבות, רתיעה נפשית מלעסוק בנושא, הדס דיברה על זה, חשש כמובן מהעבריינים, רתיעה מלקבל כסף מלוכלך, וכמובן חשש מקשיי גבייה, שגם לזה אנחנו מנסים לתת מענה לנושא הזה של קשיי הגבייה. עכשיו, כיום אנחנו, הזכויות שניתנות כיום, שזה גם יותר ממה שניתן בעבר במסגרת תוכנית סנה, ניתנות זכויות ממוניות מאוד מוגבלות, עד 5,000 שקל להוצאות גבורה ואבל, סיוע רגשי ונפשי למשך שנתיים לבני המשפחה, ייצוג בהליכים אזרחיים ופליליים. יש לנו את הפיצוי במסגרת ההליך הפלילי, שגם עליו דובר ואני לא ארחיב. יש קצבת שערים מטעם הביטוח הלאומי, שהיא בסכומים מאוד מאוד מוגבלים יחסית. וכאשר מדובר בעבירת אלימות במשפחה, כלומר הורה אחד שרוצח את השני, אז יש חוק ספציפי שעוסק בזה, חוק התגמולים. ילד שהתייתם עקב מעשה אלימות במשפחה, ניתן שם תגמול חודשי ליתומים, שהוא גם הוא יחסית בסכומים מוגבלים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על אם אנחנו מסתכלים על הנושא של פיצויים בהליך הפלילי, כולנו יודעים שהנושא של הגבייה הוא אתגר מאוד גדול,
כאשר מצד אחד בתי המשפט פוסקים יותר פיצויים לאורך השנים, זה הולך וגדל, אבל מצד שני אחוזי הגבייה נותרים מאוד מאוד נמוכים. עכשיו, מפאת קוצר הזמן אני לא אפרט על הסדרים שקיימים במדינות אחרות, אני רק אגיד במשפט אחד, שבכל העולם המערבי למעשה יש ניתנים פיצויים לנפגעי עבירה בכלל, וגם כמובן לנפגעי עבירות המתה, על ידי המדינה במתכונות כאלה ואחרות, של החזר הוצאות או של פיצוי בסכום וכולי. עכשיו, אנחנו בעצם הצענו שלוש חלופות כדי לנסות להתמודד ולשפר את להתמודד עם הבעיה. החלופה הראשונה קראנו לה פיצוי נמרץ. מדובר בהענקת פיצוי מטעם המדינה בסכום קבוע שיחול על בני משפחה מדרגה ראשונה, כשהרעיון הוא לתת פיצוי מהיר ודחוף שיאפשר למשפחה לעמוד על הרגליים. כלומר, הפקטור המרכזי כאן שחשוב הוא המהירות, הפשטות ומינימום הבירוקרטיה, כי במחקרים שנערכו בארץ ובעולם, אחד הדברים שמורידים את צביעות הרצון של המשפחות מאוד ממנגנונים שקיימים, זה עודף בירוקרטיה, הצורך להגיש בקשות, להוכיח כל מיני דברים וכולי. אז אנחנו מציעים מנגנון שהוא פשוט ובסיסי מאוד. כלומר, מסתיים את החקירה, והוכח שזה מעשה שהמוות נגרם ברצח או בהריגה, אם הוגש כתב אישום וגם אם לא הוגש כתב אישום, גם אם לא נודע מי העבריין, אוטומטית יינתן פיצוי למשפחה. עכשיו, ניסינו להציע סכום. הסכום שאנחנו מציעים הוא 300 אלף שח למשפחה ועוד 50 אלף שקל לכל ילד נוסף, עד לתקרה של 500 אלף שקל. עכשיו, האופן שבו חישבנו את הסכום המוצע על ידינו, כמובן הוא לא כתוב בסלע, אבל חשבנו על משכורת ממוצעת במשק, שזה כ-10,000 שח כפול 30 חודשים, שזאת תקופה שאמורה לאפשר לשארים איזושהי הזדמנות להיערך לשינוי הדרמטי בחייהם, תוכל לאפשר להם את הצורך בהתאמת מקור מגורים, את הצורך, את האפשרות לא לעבוד תקופה מסוימת, טיפולים שנדרשים וכולי, כל הדברים הפיזיים שנדרשים. עכשיו, הסעד המשלים לחלופה הזאת, והוא גם יהיה המשלים של החלופה השנייה, זה שעם קביעת הזכאות, המשפחה תחתום על ייפוי כוח לטובת המדינה, שהמדינה תוכל לתבוע שיפוי מהעבריין, ולא המשפחה תצטרך לתבוע, אלא המדינה, קודם המדינה תיתן, אחר כך המדינה תתבע מהפוגע. החלופה השנייה שאנחנו מציעים היא חלופת איתכם לאורך כל הדרך. מדובר בהענקת זכות לקבלת החזר הוצאות, בדומה לחוק נפגעי פעולות איבה. זאת הצעה, למעשה הייתה הצעת חוק כזאת שעלתה בעבר, היא קשלה, ואנחנו מציעים לכן לעשות איזושהי טרנספורמציה עליה ולהוריד את רכיב הגמלה החודשית. כלומר, להותיר רק את ההוצאות. באיזשהו מובן זה דומה להסדרים שקיימים, למשל, בקליפורניה, למשל, יש החזרי אפשרות לקבל פיצוי בחפוף להצגת הוכחה על הוצאות. הרציונל של ההצעה הזאת הוא בעצם שהיתומים והאלמנים, אלמנות, הם התוצאות שנגרמות, ההשלכות עליהם, הן דומות בלי קשר לסיבת המוות, בין אם זה נפגעי פעולות איבה ובין אם זה אירוע פלילי. ההוצאות שמדובר עליהם, על החזרה שלהם, זה כמו הוצאות חינוך, בריאות, מימון אירועים למיניהם, משפחתיים, סיוע, פסיכוסוציאלי, רכישת רכב, פתיחת עסק וכדומה. יש שם שורה ארוכה של זכויות שמפורטות בחוק. גם כאן אנחנו מוסיפים רכיב שמאפשר למדינה לתבוע שיפוי מהעבריין. עכשיו, רק חלופה שלישית וזה. כן. החלופה השלישית היא בעצם מעין שדרוג של התביעה הנגררת, וכאן אני מאוד מתחברת לדברים שאמר פרופסור שמואלי. כאשר אנחנו מציעים שבמקום שיהיה צורך בהגשת בקשה, אגרה, בעיית התיישנות וכולי, אוטומטית ברירת המחדל תהיה שבתום הליך פלילי
נפתח התביעה נגררת, אלא אם כן משפחת המנוח מודיעה מפורשות שהיא לא מעוניינת בכך. אנחנו מציעים להיעזר בגבייה על ידי המרכז לגביית קנסות, ועוד הצעה שלנו כדי לשפר את סיכויי הגבייה זה להוסיף בחוק סמכויות לתפיסת רכוש כבר בשלב החקירה, כאשר בעבירות רצח והריגה, כמו שאנחנו עושים בעבירות כלכליות ובעבירות סמים ובעבירות סחר ובעבירות שונות, כך שסיכויי הגבייה יהיו גדולים יותר. החלופה הזאת נותנת בעצם את קיום ההליך האזרחי, מעצימה את נפגעי העבירה, אבל בלי שהם צריכים להתאמת באופן חזיתי מול העבריין, כי המדינה היא זאת שבעצם מנהלת את זה. עכשיו, אני לא אכנס לזה, אני רק אגיד שבכלי הזה של ניתוח מדיניות, יש דרך לשקלל ולבחון את החלופות לפי האפקטיביות והעלות שלהם וכולי. אנחנו עשינו את החישובים האלה וכולי, ומבחינתנו החלופה המומלצת בסופו של דבר היא החלופה של הראשונה, של פיצוי נמרץ, כי היא פשוטה מאוד להפעלה, היא לא מצריכה הגשת בקשות, בירוקרטיה וכולי, היא מאפשרת גמישות, כי למשפחות שונות יש צרכים שונים. כמובן זה לא מתיימר לחסות את מלוא הנזק, אלא מדובר בסכום ראשוני להתאוששות. העלות למדינה, אם מסתכלים עליה, אם מסתכלים לפי ממוצע של כ-120 מקרי רצח והריגה בשנה, זה עלות מאוד תחומה וגם סבירה בעינינו, של 60 מיליון שח בשנה. אנחנו התייעצנו עם מומחים ושמענו גם את דעתם של ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ואנחנו חושבים שזאת החלופה המועדפת, ומבחינת מקורות מימון אנחנו מציעים להשתמש בדברים שקיימים גם במקומות אחרים בעולם. למשל בארצות הברית יש קרן שנקראת ווקה לפיצוי נפגעים, להשתמש בכספי חילוט, בכספי ערבויות שחולטו, קנסות מכל הסוגים ופיצויים שלא נדרשו ונותרו בקופת המרכז לגביית קנסות, לכלול את כל אלה לטובת קרן לפיצוי המשפחות. כמובן מדובר במשהו שהוא שיעורי, כלומר ככל שהמשפחה מקבלת כספים ממקורות אחרים אפשר גם לקזז וכולי, אבל עדיין שיהיה כלי כזה, שתהיה קרן כזאת. תודה. הלוואי ויהיה דבר כזה. אני חייבת לציין שלפחות לגבי החלופה השלישית, אני רואה את זה יותר ישים מבחינת המרצה האחרונה שלנו וחביבה, עורך הדין רותם אלוני דוידוב, עורך הדין מייצגת נפגעי ונפגעות עבירות מין בהליכים אזרחיים ופליליים מטעם הסיוע המשפטי. בעלת תואר ראשון במשפטים, תואר שני בלימודי מגדר באוניברסיטת תל אביב, ולומדת במסלול לדוקטורט באוניברסיטת חיפה. רותם תציג את מחקרה העוסק בהליכים חלופיים לתביעות משולבות, אזרחיות ופליליות. טוב, בגלל שאני האחרונה, אז אני גם אדבר מהר וגם אני אנסה לשמור אתכם עוד קצת ערניות. אז ככה, הנושא שלי הוא קצת רדיקלי, כי הוא מנסה לצאת החוצה לחלוטין, אני מנסה לצאת החוצה מכל הקונספטים שדיברנו עליהם עד היום. דיברנו כל היום על העובדה על הבעיות שיש בהליך הפלילי, על הבעיות שיש בהליך האזרחי, איך צריך לתקן אותם, ומה שאני רוצה לומר זה ששניהם גרועים מאוד וצריך לחשוב על משהו אחר. ולכן אני ניסיתי מתוך כל הזמן הזה שאני מייצגת נשים שעברו פגיעות מיניות לחשוב איך, מה הפתרון למצב האגום הזה שאנחנו נמצאות בו, שבו לאן שאנחנו לא מסתכלות ולאן שאנחנו לא הולכות, אנחנו בסוף מוצאות את עצמנו בבעיה ולא מקבלות, לא מצליחות לתת מענה אמיתי לנשים שעברו פגיעה. וניסיתי ככה ללכת אחורה ולהבין איפה נעוצה הבעיה, והבנתי שהבעיה נעוצה בזה עכשיו אני הולכת להגיד איזושהי אמירה, שגברים עיצבו את המשפט והם עיצבו אותו לעצמם, והם רק שכחו את כל הבעיות הנשיות בדרך, שאחת מהבעיות הנשיות המרכזיות זה התחום של פגיעות מיניות. ולכן כל המערכת ואיך שהיא בנויה ואיך שהיא חושבת ואיך שהיא מנסה להבנות את העבירות, את העוולות ואת הפתרון שלהם, פשוט לא מסוגלת לתת את המענה שאנחנו צריכות לפגיעות מיניות. ואז אמרתי, טוב, אני אתחיל לחשוב איך אני מבודדת את הבעיות כדי לנסות לפתור אותם. ולמעשה הדבר הראשון שניסיתי לעשות זה להגדיר לעצמי בכלל מה אני, ועכשיו אני רואה שזה ריק, איזה מהמם, טוב. לא, וואו, אוקיי.
רגע, זה פה מעיד ככה, זה כאילו מראה פריוויו. טוב, אז אני אראה לכולם. אופס, אחורה, איך עושים אחורה? חץ למעלה. סבבה. טוב, הקישורים הטכנולוגיים שלי זה לא החלק שהתפתח אצלי. אני מדברת למעשה על שבעה צרכים שיש לי לנפגעות פגיעה מינית, ואני מנסה למפות אותם כדי לראות איזה הליך נותן מענה לאיזה צורך, ואיך אנחנו יכולות למצוא את הדרך לתת לזה מענה. הצרכים שממכלול הנתונים שמצאתי עולים, זה קודם כל הצרכים ההישרדותיים הבסיסיים שלהם, הצורך להיות בטוחה, הצורך שיהיה לי אוכל לדאוג לעצמי, לילדים שלי, למשפחה שלי, הצורך שלא יפגעו בי, זה התחום של הצרכים ההישרדותיים שהם באמת הבסיס לכל הדברים האלה. אחרי זה יש את כל התחום של ההשתתפות והשליטה. עכשיו, כמו שכולנו יודעות פה, ואני יוצאת מנקודת הנחה שזה איזשהו מבוא שאני לא צריכה להגיד, אבל פגיעה מינית, הבסיס שלה הוא פגיעה ביכולת של האישה לשליטה על הגוף שלה, באוטונומיה שלה, ולכן אחד מהדברים המרכזיים שהיא צריכה לעשות זה בעצם להחזיר לעצמה את התחושה של השליטה, וכשזה בא במונחים של הליך פלילי או הליך אזרחי, אנחנו מדברים על המדברות על ההשתתפות שלה בתוך התהליך הזה. הצורך השלישי והמרכזי מכולם הוא הצורך של השמעת קול באמת, ושישמעו אותה, שישמעו את הסיפור שלה, שישמעו על מה היא, את מה שקרה לה ומה היא רוצה שיקרה הלאה. הצורך הבא זה מתן תוקף והכרה גם לחוויה שהיא חוותה, גם לסיפור, גם לפגיעה שלה. אחר כך זה הגינוי הציבורי, ואחרון גם בסדר החשיבות שלו הוא הלקיחת אחריות על ידי הפוגע. וכשאנחנו הולכים למשפט, אנחנו רואים שרואות שההליך, שאף אחד מההליכים לא מצליח לתת מענה לכל הצרכים. זאת אומרת, קודם כל ההליך הפלילי ממוקד פוגע, ובכלל לא מסתכל מה הנפגעת צריכה ומה הצרכים שלה. ההליך האזרחי במובני, מתמקד בנפגעת ולא רואה הרבה פעמים כל מיני דברים שקשורים לאופן שבו העבירה נעשתה, לזהות של הפוגע, לצרכים של המערכת יחסים שהם ביניהם, ואף אחד מההליכים האלה לא מצליח לתת מענה למכלול. עכשיו, רק כדי שהדברים יהיו ברורים, כדי לתת איזשהם דוגמאות, אז נגיד, מגיעה אליי אישה שעכשיו עברה איזושהי פגיעה מינית. היא צריכה, היא הלכה, הגישה תלונה במשטרה, אז זה מענה לצורך אחד. עכשיו היא צריכה צו הרחקה, היא צריכה ללכת להגיש צו הגנה במסגרת אחרת. היא כן זכאית לייצוג, היא לא זכאית לייצוג. זה בכלל הליך אזרחי, מה קורה בתיק הפלילי. היא חוזרת חזרה, כבר מתנהלים לשני הליכים מקבילים. זאת אומרת, יש לתהליך הפלילי, יש לתהליך האזרחי של הצו, ועכשיו כל הזמן יש דינמיקה וכל הזמן הדברים קורים, והיא כל הזמן רצה והיא מתרוצצת בין כל ההליכים האלה. גם הדברים נופלים בין הכיסאות, וגם היא לא, אין אף אחד או אחת ששומעים את הסיפור מההתחלה ועד הסוף, מסתכלים עליו ונותנים איזושהי פרספקטיבה שהיא רחבה. ולכן מה שאני בעצם רוצה לטעון זה שההפרדה הזאת שאנחנו כל כך רגילות לחשוב עליה, שיש הליך פלילי והליך אזרחי, היא פשוט לא מתאימה יותר לתחום של פגיעות מיניות. וצריך לחשוב על איזשהו מסלול משפטי חלופי שנותן מענה כולל, הוליסטי, רחב, למכלול הצרכים של אנשים שעברו פגיעה. הוא גם התכתב עם הקשיים הראייתיים ונתלי ההוכחה שיש, כי כל הקונספט הזה של מעל לכל ספק סביר בפגיעות מיניות הוא קונספט בעייתי. בטח כשאנחנו מכירות בזה שרוב הפגיעות המיניות הם בין מכרים, שאנחנו חיות בתוך מציאות שבה יש כל כך הרבה סטיגמות על האופן שבו פגיעה מינית מתרחשת ועל התגובות הרציונליות או הלא רציונליות של אנשים שעברו פגיעה, אז אנחנו לא יכולות יותר להשתמש בנטל הזה. הוא נטל שהוא לא מותאם לצורך הזה. מצד שני, גם הקונספט של לוותר על הגינוי הציבורי שההליך הפלילי כן נותן לנפגעת העבירה, שהוא מאוד משמעותי, העובדה שהוא מתויג כעבריין, המעשה מתויג כאיזה אירוע מוקצה, זה גם לא משהו שאנחנו יכולות לוותר עליו, זה גם משהו שהוא נורא משמעותי. ולכן צריך למצוא את הדרך שבו גם ניתן מענה לצרכים של נשים שעברו פגיעה מינית, והן תוכנה לקבל מענה גם לצרכים הפיזיים שלהם, במובן של פיצוי כספי, במובן של טיפולים, במובן של איזושהי עזרה שהן צריכות, הן גם תוכלנה לקבל איזושהי מעטפת פלילית. המדינה כן תיכנס לתפקיד שהיא נכנסת בו, כי המדינה לא יכולה יותר להתנער מהאחריות שלה. זאת אומרת, הרעיון הוא
יהיה פה איזשהו מכלול של התייחסות, שבו אף אחד לא יוצא פטור מהסיטואציה שנוצרה. בעיקר אם אנחנו מדברות על כל העניין הזה שפגיעה מינית היא תוצר של מציאות חברתית, של כל מיני תפיסות עולם, אז אנחנו כחברה בטח לא יכולות לקחת צעד החוצה אחורה ולהגיד לאישה, טוב, תגישי תביעה אזרחית ותפטרי את הבעיה בעצמך. זאת אומרת, גם פה יש לנו איזושהי בעיה. ולכן הרעיון הוא לבנות מערכת שתיתן מענה חדש ואחר, ושלושת הנקודות המרכזיות בתוך ההליך הזה תהיה, הנקודה למעשה המרכזית תהיה שהיוזמה של ההליך לא בהכרח תהיה של המדינה. גם הנפגעת עצמה תוכל ליזום את ההליך הזה. בדומה לקובלנות פליליות שיש היום. זאת אומרת, נפגעת העבירה תוכל היא להחליט האם היא הולכת ומגישה את התלונה שלה במשטרה ומניעה דרך זה את ההליך, או האם היא מגישה תביעה לבית המשפט ומניעה דרך זה את ההליך. וכן, אני יודעת שזה קונספט מאוד מאתגר לאנשי הפרקליטות, אבל אנשי הפרקליטות יצטרכו להתגייס לתוך ההליך שהיא בחרה לפתוח בו, בגלל שהם יצטרכו לעשות את התפקיד שלהם כמדינה, כהרשות, ולהביע איזושהי עמדה, ויכול להיות שהענישה בה צריכה להיות מופחתת, ונתלי ההוכחה בה יהיו מופחתים או מותאמים לתוך הסיטואציה הזאת, אבל אז אנחנו נוכל לתת איזשהו סל מענים מגוון מאוד לאנשים שעברו פגיעה. אנחנו נוכל לתת להן גם ענישה מסוימת לפוגע, אנחנו נוכל לתת גם פיצויים לנפגעת, אנחנו נוכל לעשות איזושהי עבודה משותפת אולי מתוך המקום של צדק מאחה ותהליכים של גישור בתוך המסגרת של בית המשפט הזה. ומצד אחד אנחנו גם משאירים את ההליך הזה בתוך המסגרת הפרוצדורלית, כי לפרוצדורה יש כוח כשלעצמו, בטח בתחום של פגיעות מיניות, שאנחנו הכי קל להתנער מהם, וכל הזמן להוציא אותם החוצה מהשיח שלנו. אבל פה אני אומרת, לא, המערכת צריכה לקחת אחריות על האירועים האלה, היא צריכה לטפל בהם, היא לא יכולה להוציא אותם, לא לעשות אאוטסורסינג לגישור, היא לא יכולה לעשות אאוטסורסינג לצדק מאחה, היא צריכה להשאיר את הכל אצלה ולטפל בזה מצד אחד, אבל מצד שני היא לא יכולה להשתמש ולטפל בכלים שהיא השתמשה בהם עד היום. היא צריכה לגייס את כל הכלים ולהכניס אותם לתוך המערכת. עכשיו, בגלל שאני בסוף אז אני גם אסיים, אבל אני מבקשת ממכם לצאת רגע מהקופסה שכולנו חיות בה ולחשוב רגע איזה עולם אחר זה יכול להיראות אם נפגעת עבירה מין פשוט תוכל ליזום לעצמה את התהליך, היא תוכל להיות בהידברות עם מי שפגע בה, הוא יוכל להיות בהידברות איתה, אנחנו כחברה נוכל להיות בהידברות אחד עם השני, איזה מציאות אחרת אנחנו נוכל ליצור. אז זהו, תודה. תודה רבה, תודה רבה לכולכם. אנחנו נעבור לשלב הבא והחשוב.